כמעט שבת שלום. אנחנו השבוע בפרשת תצווה, שגם נקראת פרשת זכור. זו פרשה לפני פורים, והסיפור הזה של הזכור הוא באמת מצדיק בעצם התייחסות משלו. ואיך זה קשור אלינו? מה אנחנו צריכים לזכור, במה להיזכר? בעמלק. העם הזה שמנסה כל פעם להילחם בנו ולא לתת לנו בעצם להתקדם עם הדבר הכי חשוב שיש לנו בעצם על הפרק, שזו הפנייה של בית המקדש, והם כל פעם באים ומחבלים לנו בעניינים, וכמובן שאפשר לראות כבר את הקשר לעשייה של מישהו, אפילו קבוצה של אנשים שרוצים לבנות משהו חדש, והם מתכנסים לתוך פרויקט מאתגר, זר אולי אפילו, שדורש הרבה משאבים, ואז בעצם כל פעם שיש איזשהו, לא רק הפרעה, אולי אפילו משהו שבאמת יכול להפוך את המשימה לעוד יותר מאתגרת, זה עושה את הפרויקט ואת העשייה יותר קשה. וזה משהו שהוא צריך לקחת בחשבון. בעולם האידיאלי, גם כל מה שדיברנו עליו אחרי שעשינו תוכנית ובעצם עמדנו בכללים מסוימים והתייעצנו, וכביכול יש לנו אפילו רשימת המשימות ואנחנו יודעים איך להתקדם. כמו שאמרתי את זה כבר לפני, יש את הלא ידוע, שהוא לפעמים תלוי או קשור אלינו, אבל לפעמים זה אפילו משהו שאנחנו לא יכולנו לחשוב עליו. זה הגורם החיצוני הזה שהוא גם פתאום צץ, ואין בעצם טעם להתחיל לחשוב, וואי, הלוואי אם ידעתי או אם יכולתי רק איכשהו להימנע. צריך לדעת להתמודד עם זה. עוד נקודה שקשורה מאוד לפרשה, זה הנושא שהגימטריה של העמלק, המילה הזאת של העם, היא ספק. ואני רואה בזה משמעות מאוד מעמיקה, כי בעצם ההפרעה הזאת מבחוץ, לפעמים זה יכול להיות משהו ממשי לגמרי, זה יכול להיות אנשים, איזושהי נסיבות, וכן באמת רואים שאי אפשר להתקדם בלי שפותרים את זה. אבל לפעמים זה באמת יכול להיות הדבר הידוע לכולם, המוכר שנקרא ספק, שאנחנו פתאום לא בטוחים האם אנחנו במקום הנכון, האם אנחנו הולכים לכיוון הנכון, האם אנחנו עושים משהו שהוא באמת הדבר שצריך לעשות עכשיו. והספק הזה הוא יכול לא רק לאכול אותנו בפנים, הוא יכול בעצם להגיע למקום שהוא ירוס לנו את כל מה שחלמנו עליו. אז אולי באמת קחו לכם אפילו את הרגע לקרוא קצת מהפרשה, לקרוא קצת מהפרשנויות, כי זה כל כך מעניין, ובסופו של דבר זה אמור לתת לכם את הכוח, לא לתת לספקות ולא לתת לגורמים החיצוניים האלה להחליש אתכם, כי אם יש את הגירות, עדיין הגירות הזה הוא יהיה יותר חזק. שבת שלום.